אחד הדברים הקשים לאדם זה פרידה. פרידה מאדם קרוב, אפילו רחוק, אבל כשזה אדם קרוב, הפרידה היא קשה. מוות זה דבר שמאוד מאוד מאוד קשה. אנשים שנים, הרבה פעמים הולכים עם תחושה גם של פחד. אגב, המחקרים אומרים שהאדם מגיע להלוויה, רוב האחוזים שהוא בוכה, כי האדם גם מפחד על עצמו. כל אדם יודע בתוך סתרי ליבו, אנשים מתכחשים לדבר על המוות. אף על פי שהדבר היחידי שבטוח יקרה, זה מוות. לא נעים להיות פסימי, אבל זה האמת. אדם צריך להתכונן ולדעת מה התפקיד שלו בחיים. אבל לא צריך לדעת, כיהודים מאמינים, בני מאמינים, המוות הוא לא חידלון. המוות זה מעבר לחיים רוחניים. כמו שכותב רבנו חיים ויטל בספרו שערי קדושה, בהקדמה, ושם הוא כותב שהאדם האמיתי זה הנפש, והגוף זה בעצם כמו מעטפת. כמו שעכשיו אני מזיז את היד שלי, אף אחד לא יגיד שהחליפה זזה. היד זזה. אנחנו קוברים את הגוף, אבל לא את האדם. האדם האמיתי זה הנשמה, והיא נצחית. היא נשארת לעולם ועד. יש משל יפה בספר של הרב טיקוצ'ינסקי, היה בתקופה של קום המדינה, בספרו גשר החיים. שם הוא כותב על אישה בהיריון, שהיה לה שני תאומים בבטן. לצורך הדוגמה, היה תינוק אחד מאמין בחיים אחרי הלידה, והשני לא האמין בחיים אחרי הלידה, והם מתווכחים. אומר לו, אין חיים אחרי הלידה, נגמר. אני אומר לך, יוצאים מפה, מתרסקים לתוך בור ונגמר, זהו. שאני אומר לו, מה פתאום? פה זה תקופתי, חכה, לאט לאט, תקופתי. יוצאים, אתה לא יודע איזה חיים יש בחוץ. פה זה מסעדות, הנה אני פה אתה אוכל מחבל הטבור. והוא אומר לו, מה פתאום? יוצאים, נופלים לתוך האדמה, אין חיים, אין חיים אחרי הלידה. בקיצור, הם מתווכחים. אומר הרב, כמה זמן יהיה ויכוח? 9 חודשים. זהו, אחרי 9 חודשים, נגמר הוויכוח. לצורך הדוגמה, אומר הרב, יוצא התינוק המאמין בחיים אחרי הלידה. רק התינוק יוצא בחדר הלידה, התרגשות, מזל טוב, חיבוקים, נשיקות. ואח שלו, התאום בפנים בוכה, הוא מדמיין אותו כבר בתוך האדמה, ומה קרה לו? בחיות, בחיות. כמה זמן ייקח לו, והתברר לו שהוא טעה? כמה דקות וגם הוא בחוץ. כמה דקות. אומר הרב בדיוק, אנחנו הולכים אחרי האדם שנפטר, בוכים, הלאה, הרב, אתמול הוא היה בשכונה, אתמול היה בשכונה, איך עכשיו פה בתוך האדמה? והאדם שבפנים צוחק ואומר, הם בחיים, הם בתקופת המתנה, כמו שאומר המסילת ישרים, העולם הזה דומה לי פרוזדור, בפני העולם הבא שהוא הטרקלין, שזה הדבר העיקרי. אנחנו בוכים כי קשה לנו הפרידה מהאדם, אבל באמת, האדם הלך לעולם הנצח, הלך למקום האמיתי, פה זה תקופת מעבר, רק לנו קשה הפרידה. כמו שכותב ביחזקאל, שם כתוב, כה אמר השם אלוקים, הנה אני פותח את קברותיכם, והעליתי אתכם מקברותיכם, והבאתי אתכם על אדמת ישראל. זוהי תקופת המעבר. לכן, הגויים, הם שמים את הפרחים על הקבר. זה, יש אנשים שלא יודעים, אז הם גם שמים את הפרחים על הקבר, אבל זה צריכים לדעת שזה מנהג של גויים. יהודי שמגיע לקבר שם אבן. למה אנחנו שמים אבן והם שמים פרחים? כי הם לא מאמינים בחיים אחרי, הם לא מאמינים בהישארות הנפש. אין חיים אחרי המוות. לכן האדם הוא צעיר בהתחלה, הוא פורח כמו פרחים, לאט לאט הם נובלים, לכן הם מביאים פרחים. אנחנו שמאמינים שהאדם הוא נצחי, שמים אבן. כמו שאבן היא נצחית, ככה האדם הוא נצחי.